הקריאטין נוצר בגופנו במקורו בעיקר בכבד, בכליות ובלבלב, שם המטאבוליזם שלו. כ-95% מכמות הקריאטין הכוללת שבגופנו, בממוצע של כ-120 גרם באדם ממוצע, מצויה בעיקר בשרירי השלד, ויתר הקריאטין, כ-5%, מצוי בלב, במוח ובאשכים. ניתן לקבל קריאטין באמצעות התזונה, באמצעות המזון. המקור העשיר ביותר לקריאטין הוא בשר בקר, בעיקר בשר בקר הרזה, אך גם ישנם דגים, ובמיוחד דגי טונה, סלמון והרינג הם דגים שעשירים בקריאטין. אך למרות את תכולת הקריאטין הגבוהה במספר מזונות שדובר עליהם, הקריאטין מאבד מפעילותו או מתפרק לעתים כתוצאה מעיבוד המזון, או יותר נכון מבישול המזון. טמפרטורות גבוהות גורמות לפירוק קריאטין. הקריאטין מופק משלוש חומצות אמינו, ולהלן הם ארגינין, גליצין ומתיונין. רוב הקריאטין בגופנו נמצא בשרירי השלד, 5% הנותרים נמצאים בעיקר בלב, במוח ובאשכים. הדרך בה אנו בעצם מקבלים את הקריאטין במזון, מרבית הקריאטין בתזונה מגיעה מבשר, אולם יתר הקריאטין מצוי מיוצר בגוף בעצם, כמו שציינתי, בעיקר בכבד ובכליות. בממוצע שרירי הגוף שלנו דורשים כ-2 גרם קריאטין ביום, קצת יותר עבור אנשים שריריים יותר וקצת פחות עבור אנשים רזים ופחות שריריים, אך כמובן הדבר תלוי בפעילות הגופנית שלנו, במסת השריר. ככל שאנחנו בעצם יותר שריריים, יותר בודיבילדר, יותר גדולים במסת השריר או שוקלים יותר או עושים אימונים עצימים יותר, ככה הגוף שלנו זקוק ליותר קריאטין ומנצל יותר קריאטין כתוצאה מכך. אז כאמור, כמעט כל הקריאטין בגופנו, 95-98% עצורים בעצם בשרירים, והיתר, בין 2-5%, מאוחסנים באיברים השונים, כגון במוח, בלב, במעיים ובאשכים. הרמה הבסיסית של קריאטין בשרירי השלד היא 120-130 מילימול לקילוגרם שריר. אחרי המסת קריאטין, הרמה המקסימלית יכולה להגיע לכ-155 מילימול לקילוגרם שריר. מבחינה ביולוגית, הקריאטין קיים בתאי השריר בתור פוספוקריאטין, הוא משמש ליצירת אנרגיה תאית להתכווצות השריר, כמו כן הוא מאפשר לתאי השריר לספוח ולאגור יותר נוזלים, וכך גם יותר חומצות אמינו יחד איתם עם הנוזלים. כמות גדולה יותר של מים גורמת לנפח יותר גדול של שריר ולעלייה במשקל. הקריאטין משמש את הגוף ליצירת אנרגיה, ליצירת בעצם קריאטין פוספט, או בקיצור CP, עליו ניתן לחשוב כמעין מאגר אנרגיה זמין מאוד לגוף. תפקודו של ה-CP של הקריאטין פוספט הוא בעצם לעזור לגוף ליצירת אנרגיה תאית, שבעצם זה ה-ATP. ה-ATP שפירושו אדנוזין טריפוספט, שמהווה כמקור אנרגיה בכל התאים בגופנו. ובכדי להפיק אנרגיה ממולקולת ה-ATP, הגוף שלנו משתמש בה, מפרק אותה, ממולקולת ADP, שהיא בעצם פירושה אדנוזין דיפוספט, מפרק, ואז מתקבל בעצם מולקולת זרחן ו-ADP. בפירוק זה, בפירוק הנ"ל, שפירושה ליצירת אנרגיה, מקבלים כאמור שני תוצרים מהפירוק, ו-ADP וזרחן. בכדי שהגוף יוכל להפיק עוד אנרגיה, עליו לבנות מחדש את המולקולת ה-ATP מתוך ה-ADP וחוזר חלילה, ADP ל-ADP. הקריאטין פוספט מבצע את התהליך החיוני הנ"ל כל כך בעצם, ליצירת ה-ATP, בכך שהוא בעצם תורם קבוצת זרחן ל-ADP והופך אותו ל-ATP. צמחונים מקבלים כמויות קטנות יותר, או כמויות קטנות מאוד אפילו, של קריאטין מהתזונה שלהם. הם נהנים מיכולת ספיגה מרשימה ביותר בהשוואה לספורטאים שאוכלי צורכים בשר. היכולת של הקליטה שלהם על ידי השריר גדולה יותר, כי הם לא רגילים בקבלת קריאטין. נטילת קריאטין עשויה לתרום לשיפור היכולת הביצוע הספורטיבית במגוון רחב של מקצועות ספורט. אולם מדובר בכאלה שמופיינות בפעילויות עצימות או פעילויות בודדות, כגון ריצה קצרה, שחייה למרחק קצר, מרוץ אופניים, חתירה וקייק, ענפי ספורט שדורשים כוח לטווח קצר, נוספים כגון עדיפת כדור ברזל, הרמת משקולות וכו'. בנוסף יסייע שימוש בקריאטין כמעט לכל סוגי הספורט, לכל אימוני הכוח, האימונים גם האירובים בנוסף, קצת פחות, אבל גם כן. בעיקר הוא עוזר בביצוע חזרות מעטות בעצימות גבוהה, כלומר מספר מערכות של סטים, כגון אלה שסמוכים לזה בעיקר הם מרימי משקולות ומפתחי גוף. חשוב להדגיש שהשיפור המיוחד בביצוע התחרותי הוא בעצם היכולת האימונית הגבוהה, מושגת בעיקר משימוש בקריאטין ולא כתוצאה משימוש או נטילה חד פעמית לפני אימון. כלומר,
צריך כאן שימוש ארוך טווח כדי ליצור את ההשפעה החיובית של הקריאטין בקרב ספורטאים. אז הקריאטין הוא כאמור תוסף, תוסף תזונה הנפוץ ביותר והיעיל ביותר כמעט, אפשר להגיד עליו את זה, בקרב ספורטאים ומתאמנים, שתורם לעלייה בכוח ובשיפור מסת השריר בתוך פרק זמן מאוד מאוד קצר באופן יחסי. הקריאטין מגביר את הסינתזה של הבנייה בעצם של החלבונים בתוך השריר, פעילות זאת בעצם גורמת לספיחת נוזלים לתוך שידי השריר, ויחד איתם כמו שאמרתי גם חומצות אמינו, ואז הסינתזה של החלבונים בשריר הולכת ועולה.